עומר חמודה, את יודעת מי כתב את הסיפור הזה? אני לא אגלה לך, זה סוד. סוד גדול. בסוף בסוף אני אספר לך מי כתב את הסיפור. זה סיפור על אונייה. כשאני מביט לים, אני רואה מים. הרבה מים. וגם סירות, אנשים וגלשנים אשר תמיד חוזרים לחוף. אך שני דברים נעלמים מהם. רחוק רחוק בים, השמש נעלמת בים. ולמחרת מופיע בחלון חדרי. אבא שלי הוא ימאי. זאת אומרת שהוא עובד על אונייה. אמא אומרת שהוא מפקד האונייה. ואני שואל, למה הוא לא מופיע בחלוני בבוקר? אמא מסבירה ששמש ואונייה הם דברים שונים. אשר עושים דברים שונים. השמש מאירה לנו ביום ומחשיכה את הלילה. מסיבה זו היא נעלמת בים. האונייה מעבירה אנשים וסחורה ממקום למקום. לא הבנתי מה זו סחורה, אך החלטתי להתאפק עם השאלה הזו. כי קודם כל רציתי להבין לאן אבא נעלם בים. בוקר אחד התעוררתי בהרגשה נפלאה. יחד עם השמש הגיע אבא, שעמד ליד מיטתי ונשק למצחי. אבא, באת עם השמש, אמרתי. אבא חייך, הניפני לאוויר ואמר, כן, מחר אתה בא איתי לאונייה. קפצתי מידיו בשמחה, לנמל, לאונייה? שאלתי כדי להיות בטוח. כן, אמר אבא. למחרת נסענו לנמל ולאונייה. כל כך גדולה האונייה וארוכה. מהחוף היא נראתה הרבה יותר קטנה. היא כל כך גדולה שעל מנת להיכנס ולהגיע לפתח הכניסה עלינו לעלות המון מדרגות. ובפנים, מה רבה ההפתעה, בניין רב קומות, עם חדרים, מסדרונות, חדר אוכל, מטבח, ואפילו טבח. אך הבניין שונה מבניין רגיל, וגם עושה רעשים אחרים. אבא אומר שהאונייה עשויה ממתכת, כמו ברזל או פלדה, כדי שנוכל לצוף במים. אם הייתה עשויה מבטון, מבלוקים של בטון, כמו הבית שלנו למשל, הייתה שוקעת לקרקעית הים. והופכת לביתם של אלמוגים ודגים. אבא חייך אליי, הרימני לכתפיו ואמר, בוא נעלה לגשר. הגשר אינו גשר רגיל, אלא חדר גדול, מלא במכשירים שונים ומשונים, ובאמצע הגה ענק, כמו במכונית של אבא, רק הרבה יותר גדול. כל המלאכים קוראים למי שעובד על האונייה, חילכו אליי ואמרו שאני שתי טיפות מים אבא. וכשאהיה גדול, בטח אהיה מפקד של האונייה כמוהו. הסמקתי קצת, נעשיתי אדום קצת. חשתי גאווה רבה. מהגשר ראינו את כל האונייה. הקצה השני של הנמל, על סיפונה ניצבו המון ארגזים גדולים, שאבא קורא להם מכולות. רוצה לראות את חדר המכונות? בטח עניתי, עצום את עיניך, אמר אבא. נפלני על כתפיו, הוא שם אותי על הכתפיים שלו, ועצר במקום רועש נורא. פתחתי את עיניי, ומולי ראיתי דינוזאור ענק, רובוטים, ואת אמא. אבא, בוא נציל אותה. ממה? מהדינוזאורים והרובוטים שמולה. אך זהו המנוע, בן. אלו מכונות ליצירה של מים, חשמל, אנרגיה. בלעדיהם לא תפליג האונייה. צחקתי, משום שמעט חששתי, פחדתי קצת. אז שאלתי, לאן תפליג האונייה? לארץ השמש העולה? לשמש יש ארץ שבה היא ישנה עד לבוקר. עד הבוקר הבא? שאלתי, כי לא ידעתי. אבא ענה תשובה מעניינת מאוד. השמש אינה ישנה והיא גדולה מכל המדינה. היא בחלל הרחוק, הרחוק, ולנו היא מחייכת בשמחה. כל יום ויום בשנה, גם כשיש עננים, שאלתי,
אז היא נחבאת ומשחקת מחבואים. חיבקתי את אמא ואת אבא גם. עוד לא הבנתי לגמרי לאן השמש ואבא נעלמים בים. מי כתב את כל הסיפור היפה הזה לאונייה? את יודעת מי כתב את הסיפור הזה לאונייה? דוד איתי, הנה כתוב פה. וצעירה, דודה רינת.